כאן, שמחה להיות איתכם. והיום נמצא איתי קובי ברדה, מנכ"ל בר דעה, שעבר דובר עיריית נתניה והפועל תל אביב. שלום. שלום. מה שלומך? מצוין, על הכיפה. אז למה אנחנו מדבר, אנחנו מדבר היום? על ניתוק. אז אתה תעזור לי ותסביר לי ותגדיר לי מה זה בעצם ניתוק. אוקיי, אז אנחנו באמת נמצאים פה באיזשהו סשן שאנחנו מדברים אנשי מקצוע, וחשוב מאוד לדעת למה צריך ניתוק, אבל הדבר הכי בסיסי, קודם כל לדעת מה זה ניתוק. אז ניתוק זה איזשהו הגדרה, נגדיר אותה אולי איזשהו וירטואלית, זה בעצם עולם הערכים שמשקף את המוצר, את מי אתה, את החברה, את העסק, את העיר, את המדינה. זה משהו שאמור לעלות ולצוף כשאומרים משהו מסוים על זהות של, היא בעצם עולם הערכים של אותו מותג. זאת אומרת, הדוגמאות שהן מאוד בסיסיות, אם למשל אני ננסה לתפוס משהו ברחוב ואני אגיד לו, מה אומר לך וולבו למשל? רוב האנשים יגידו בטיחותי. בבקשה. זאת אומרת, את רואה, ואני בטוח שכל מי שהיה, או כל מי שיושב ורואה, היה מוציא את זה מיד. זאת אומרת, זה המותג, ערכי המותג, הנושא של הבטיחות, זה משהו שצף החוצה. איך נעשה הדבר הזה? איך הצלחנו לייצר את הבידול? זאת אומרת, שזה חלק ממהלך של מיתוג, לבדל את עצמנו, לייצר לנו איזשהו עולם ערכים שמאפיין אותנו, שמצליח להציף אותנו מעבר לכל הקהילה של האנשים שעוסקים בתחום שלנו, זה בעצם... כשאתה אומר בידול, אז בעצם כל המכוניות נוסעות, כולם מביאות אותנו מנקודה A לנקודה B, אבל וולבו היא גם בטוחה. בוודאי. זה הבידול שאתה מתכוון. והבידול הזה בעצם מייצר לי, אני קורא לזה את הפרמיה. זאת אומרת, כאשר אני מנסה לבוא לקהל ולהגיד לו, תבחר דווקא אותי, אני רוצה לשדר לו משהו שאין לאחרים, משהו שעושה אותי מאוד מיוחד, כזה שהלקוח יהיה מוכן לשלם את הסכום כנגד אותו מוצר. פרמיית המותג. פרמיית המותג, בוודאי. זאת אומרת, בסופו של יום, זה כשאנחנו מנסים לעשות את הצפייה מלמעלה כלפי מטה, זה העניין. איך אני מייצר ערך כזה שאנשים יחפשו אותי, ירצו אותי, יעדיפו אותי. אם למשל, רק לפני כמה דקות אנחנו עשינו איזשהו רעיון עם מדקר סיני, והוא סיפר שההתמחות שלו זה בתחום רפואת הספורט, זה בדיוק הנושא שהוא בא ואומר, אני מבדל את עצמי בצורה כזאת שאני מתעסק עם ספורטאים, לספורטאים יש ערך מסוים, יש משמעות מסוימת, ואז אני, שנפצעתי במשחק כדורסל בשכונה, מאוד הייתי רוצה שאותו מדקר סיני יטפל בי, כי הוא ידע לטפל בהכי טובים בתחום. וכך בעצם אתה בונה את המותג שלך. למי מתאים בכלל מיתוג? מי צריך מיתוג? למעשה כולם צריכים מיתוג. בעולם שהוא היום רווי במקורות אינסופיים של מידע, רשתות חברתיות, ערוצים אינסופיים, אינטרנט וכן הלאה, אתה צריך לייצר לעצמך את הקול המיוחד שלך, את הצבע, את הגון המיוחד שלך, שיכול להבליט אותך ולייצר לך איזשהו ערך עודף ביחס לכל המתחרים שלך. ולכן העניין הזה בעצם חותך את כולם, חותך מרמת העסק הקטן ביותר, מישהי שהיא שוזרת פרחים לצורך העניין, וזה מגיע עד רמה של עיר או מדינה או חברת תאגיד על... עיר ומדינה. כן. מדינה צריכה למתק את עצמה. מדינה חייבת למתק את עצמה, עיר חייבת למתק את עצמה, כי בסופו של יום זה מוצר. אנחנו יודעים ואנחנו מבינים שאנחנו, יש לנו את היכולת לבחור מה אנחנו רוצים לעשות. ואני יכול לתת דוגמה אחת שהיא מאוד משמעותית בתחום המיתוג של הערים. נשמח. אנחנו ניתן למשל את הדוגמה של העיר חולון. העיר חולון לפני שהתחילה את המיתוג שלה, שאני בטוח שהתחיל להגיד לי כמה היא מותגת. עכשיו? כן, יפה מאוד. אז כשהחל התהליך של המיתוג של העיר חולון, היא בעצם הייתה מוכרת בזכות שני דברים. שניהם אגב לא נמצאים בחולון. אחד זה בית העלמין, שנמצא בבת ים, והשני זה מכון הרישוי, שנמצא בתל אביב. זאת אומרת, כשמישהו חשב על המילה חולון, זה מה שצף אצלו, ואני כבר לא מדבר על התחושות השליליות שהם חוברו יחד עם בת ים, עם יפו ראשון, שמודגנה את מוחובטים או חייבר או דברים שכאלה. כמובן שבסופו של יום זה גם מקרין, זה מקרין על מי רוצה להיכנס לעיר, זוגי צעירים איכותיים יצאו מתוך העיר, הייתה נדידה החוצה, מאזן הגירה שלילי, תדמית שלילית, וקברניטי העיר באותה שעה, באותה תקופה נכנס מוטי ססון, והוא החליט שהוא רוצה לנסות לייצר
איזשהו תהליך מיתוגי. עכשיו, התהליך המיתוגי בו בגדול, כשאנחנו מדברים בכלל על מיתוג, אבל במיוחד כשדברים על נושא של רשויות או מדינות, הוא בעצם יכול להיות אחד משלושה, אנחנו קוראים להם הזדמנויות למיתוג. יש את המיתוג מאפס, שזאת העיר חולון, יש את המיתוג שאנחנו קוראים לו המיתוג המזדמן, זאת אומרת איזשהו אירוע שהקרין על חיי העיר, למשל אולימפיאדה, למשל שחייה באיזשהו אות בינלאומי, משהו כזה שסביבו אנחנו בעצם מייצרים, או מיתוג שהוא נכסי, עיר מסוימת, למשל ירושלים, קיימת 4,000 שנה, אז מאוד הגיוני להשתמש בנכס הזה שלו. ולחולון, כמו שאמרתי, לא היה לא את הנכס ולא היה שום דבר מזדמן, אז היא חדשת על מיתוג מאפס. המיתוג מאפס היה לאחר שישבו קבוצות עבודה והבינו שהדבר הנכון ביותר לבנות מאפס מותג שנקרא עיר הילדים. לא רק אמרו, אלא גם ביצעו. בפועל המיתוג נשען בעצם על שני דברים שהם מאוד מאוד חשובים, שאחד משלים את השני. האחד זה נושא של תשתיות, והשני זה נושא של אירועים משלימים שבעצם מקרינים על אותם תשתיות. ואיך זה התבצע הלכה למעשה בעיר חולון? העיר חולון החליטה על מהלך של השקעה בעצם, רוב הכסף של העיר הלך לנושאים של תשתיות לילדים, אם זה מדברים על המוזיאון של הילדים והמדיאטק וגינות סיפור ופסלים וכן הלאה, שהם בעצם ייצרו את את הסיפור, את הנרטיב, את מה זה אנחנו עיר הילדים. זאת אומרת, אתה בא ומתגאה על משהו שהוא אמיתי. עכשיו, זה לא מספיק, כי אנחנו עדיין צריכים להביא אנשים מגבעתיים או אנשים מכפר סבא שיבינו שאכן מדובר בשינוי מותגי. לשם כך אנחנו צריכים איזשהו אירוע או סדרה של אירועים שיהיו בפורמט מכונן מבחינת החשיבה על העיר. ולשם העניין הזה נעשה הנושא של ההדלוידה, שהיא כיום נחשבת להדלוידה הגדולה ביותר בישראל. מזה עשור מגיעים מאות אלפי אנשים לחגוג יחד עם העיר חולון. כשמגיעים לחגוג יחד עם העיר חולון, הם נחשפים לכל הדברים שקורה בעיר הזאת מבחינת עולם התכנים שיש לילדים. מה התוצר הנלווה מאותו מיתוג בסופו של יום? דירת 5 חדרים בחולון עולה 2,400,000, כי אנשים יפה, ובעצם אנחנו הגענו מכאן לנושא של פרמיית המותג, ובסופו של יום מעל כל הקודקוד הזה יש ראש עיר שנבחר בפעם הראשונה בשנות ה-90, ובבחירות האחרונות נבחר עם רוב סוחף של מעל 80%. מה שאמרת מאוד מעניין, וככה אני אשמח שניקח את זה תכף לעסקים, בעצם אמרת שזה נשען על שני דברים, הזרוע אחת היא זרוע אמיתית, זרוע המוצר, אם זה בחולון זה תשתיות, פה זה על המצוינות, על משהו אמיתי. החלק השני הוא החלק השיווקי המיתוגי, שבעצם בא ואומר, בואו נראה, רק שתי זרועות כאלה בעצם מבטיחות הצלחה, לא רק שיווק מיתוג פרסום, או לא רק עשייה בשטח, אלא שני הדברים ביחד, שבעצם יכולים להביא את פרמיית המותג. אבל עכשיו אתה צריך לקחת אותי לעולם העסקים, כי אני לא עיר, וגם לא מדינה, אולי אני בדרך, אבל בואו נראה, איך אני מביאה את זה כאן? אז זה מצוין, כי אני אגיד לך מה, אנחנו יכולים לראות את זה, ובדרך כלל אני רוצה לדבר הרבה על זה, עם הנושא הזה עם לקוחות, אתה רואה, שלוקחים לפעמים רק צד אחד, זאת אומרת, נגיד לצורך העניין, לוקחים רק את הצד של אני מפה לאוזן, word to mouth, אני, כולם מכירים אותי, כולם יודעים מי אני, כולם יודעים מה אני עושה, אבל כשאתה לוחץ על השם שלו בגוגל, והיום מרכז הכובד נמצא בגוגל, כשמישהו מחפש שירות, אתה מוצא עליו תיקים בבית משפט, שהוא יתדיין נגד איזה או אחר, אתה מוצא איזשהו משהו שקשור לדפי זהב, או אתה מוצא איזשהו ערכים שלא רלוונטיים לבנייה של המותג. ולכן, כאשר אתה עסק קטן, ואתה, זה אגב, אדרבה ואדרבה בנושא המיתוגי, כי כשאתה עסק קטן, אתה חייב לייצר השקעה מסוימת, מתוך העולם ערכים שלך כדי, מתוך השיחה, העולם התקציבי שלך, כדי לבנות לך עולם ערכים, שהוא עולם ערכים מאוד מיוחד ומאוד מאפיין אותך. כי נקודת ההכרעה, אם הצלחת לעבור את ההמלצה של החבר שסיפר עליך כעורך דין, אני תמיד אוהב לתת את זה כדוגמה, קמת בבוקר, נסעת, חשבת שהכל יהיה נהדר, אבל תפס אותך שוטר מסמס, אוקיי, לצורך העניין, כנס של 1,000 שקלים, ואתה חושש שאתה תאבד את ראשון הנהיגה שלך. בבוקר של היום שיצאת, לא ידעת מה יצא בסופו של דבר בערב. אתה מגיע לדף הפייסבוק שלך וכותב, מי מכיר עורך דין טוב לענייני תעבורה? אז אתה מקבל המלצה מישהו שאתה מאוד סומך עליו, חבר, ידיד, רע, שאומר, לך לאדיר, בנימיני, עורך דין לענייני תעבורה. אתה ננסה לבדוק מי הוא אותו אדיר בנימיני, אתה מקליט את השם שלו בגוגל, ואז אתה רואה בעצם מי הוא אותו בן אדם. בקיצור, זה הדיל קלוז'ר. מיתוג לעסק קטן, כמו למדינה, כמו לארץ, עושה את העבודה ובעצם מביא אלינו יותר לקוחות, מייצר יותר הצלחה.
קובי, תודה. תודה רבה. למדנו מה זה מיתוג, ממש תודה רבה. אז קובי ברדה, תודה שהיית איתי. יום מקסים לכולם, חנית השושן, להתראות.